לילה טוב, אנחנו כאן מיד עדכוני התקציב, אבל קודם, מספר שהוא לא מספר התקציב ששווה מאוד לעקוב אחריו. בצפון הארץ כבר הובחנו 170 עובדים סינים חיובים לקורונה, והם כולם נדבקו משמונה עובדים שחזרו מסין. הסינים עברו בדיקה כשנחתו בארץ, יצאו שליליים, אבל אז החלו לפתח תסמינים, ועד שהלכו להיבדק שוב בבית החולים פוריה בטבריה, כבר הספיקו להעביר את הנגיף הלאה. כתידור הסבירה שהחשש במשרד הבריאות הוא שמדובר בווריאנט חדש, ובגלל זה הביאו את הבדיקות שלהם לריצוף גנטי. ריצוף זה לוקח הרבה זמן, צריך לפלס, לשים רובע, זה ייקח כמה ימים עד שיהיו תשובות. בינתיים, נצא לדרכנו המחוסנת. שעות הלילה מתחילות. תחקיר כאן חדשות, חקירה פלילית נגד גל אורחובסקי. לילות של תקציב, בכנסת החלה הצבעה על מאות הסעיפים, הדיון עשוי להימשך עד שישי בבוקר. סוף סוף, מדינת ישראל הופכת למדינה נורמלית. אחד משני החשודים בהיעלמות ניסים שטרית לפני כ-30 שנה, הודה כי היה מעורב ברציחתו. ארצות הברית הכניסה את חברת NSO הישראלית לרשימה השחורה של גופים המסוכנים לביטחונה הלאומי. וגם שיר לילה טוב, נתן כהן הנהדר באולפן עם קפה אצל ברל. אומרת לי, אתה נחמד, תשים הסיריה בצד. יהיה נתן כהן. שוב שלום, לכן ולכם את הלילה שלנו נפתח באיראן, אחרי שהודיע שתחדש את שיחות הגרעין בווינה. בקרוב הערב היא מפרסמת שזה יקרה ב-29 בנובמבר, סוף החודש. לא בגלל כ"ט בנובמבר, בחירה לא מקרית בתאריך, כי כמה ימים לפני כן, 22, 6 בנובמבר, בין לבין, תתכנס הסוכנות לאנרגיה אטומית. ישראל למשל הייתה שמחה שהתקבלו בכינוס הזה החלטות על צעדים נגד איראן, אבל עכשיו כשאיראן הודיעה שהיא חוזרת לשיחות בכ"ט בנובמבר, הסיכויים, אומר עמיחי שטיין, שהתקבלו סנקציות נגד איראן שואפים לאפס. סגן שר החוץ של איראן צייץ בטוויטר שהמועד כבר תואם מול השליח האירופי לענייני שיחות הגרעין בארצות הברית, מאמינים שזה המסלול המהיר לחזרה להסכם המקורי. We still believe there is a window in which we can achieve a mutual return to compliance with the Joint Comprehensive Plan of Action. We still believe that's viable. We still believe that is in our national interest, precisely because it would once again impose permanent and verifiable limits on Iran's nuclear program. אשרי המאמין. אנחנו ממשיכים את הלילה בתקווה מקומית יותר, העברת תקציב מדינה, למרות שיש מי שמייחל שהתקציב לא יעבור באופוזיציה. ממש ברגעים אלה מצביעים 120 חברי הכנסת על הצעת התקציב, הראשונה מזה 3.5 שנים שמובאת בפני הבית גם להצבעה הזאת. כמובן, קדמו עימותים בין קואליציה לאופוזיציה, ומי שכוסס את ציפורניו עשוי לעשות כך עד יום שישי בבוקר, אז אולי יסתיימו ההצבעות. יערה שפירה, את תלווי את הלילה הזה, ואולי גם את הלילה של מחר במשכן הכנסת. לילה טוב, יערה. לילה טוב, דובי. כן, אז מבחינת לוז, אתה ממש יכול לנשום עמוק שם באולפן, כי הקואליציה נערכת. אם הכל ילך מבחינתה כמו שצריך, לסיים להעביר את התקציב בשישי, בבוקר, בצהריים. יש בין הפסימיסטים שאומרים אפילו ביום ראשון רק שיעבור התקציב באופן סופי. בינתיים הם בעיקר משתדלים להישאר ערים ולא להתבלבל בכלל בהצבעות. תראה, במהלך היום הזה מקיים ראש הממשלה החליפי לפיד שיחות, לא רק עם חברי הקואליציה, כמו שניהל כבר הוא ולי ליברמן בימים האחרונים, אלה שיחות גם עם חברי האופוזיציה, במטרה לשכנע אותם בסעיפים ספציפיים בתקציב שחשובים להם לפחות להימנע, לצאת החוצה לשירותים בדיוק ולא להצביע נגד, בשביל, אתה יודע, לתת ככה את הטווח ביטחון בשביל הקואליציה. מהצד השני צריך לומר, באופוזיציה אומרים גם הבכירים שנראה שאין הפתעות, אין עריק מהקואליציה, אין איזה טריקים אחרונים לשלוף מהשרוול. שוב, אם יש למישהו אז הוא מסתיר אותו היטב, גם מאיתנו וגם מבחירי האופוזיציה ברובם. ולכן על פי רוב הערכות בכנסת, למעשה על פי כל הערכות שאני מכירה בכנסת, התקציב אכן צפוי לעבור. תודה יערה ולילה טוב. אז זהו בעצם רגע האמת של קואליציית בנט-לפיד, שלא לומר המאני טיים.
הבוקר לפני שהחלו הצבעות, בזמן שדיוני התקציב מתנהלים בעצם יום ראשון, יום שני, לראש הממשלה הייתה הנחיה אחת לשרים בישיבת הממשלה. לא להיגרר לרמת הדיון הנמוכה. אני רואה שיש כמה חברים באופוזיציה שממש איבדו את זה בימים האחרונים. מה זה איבדו את זה? מדובר בהגדרה רחבה למדי. מחר, בשעה הזאת, אולי קצת לפני השעה הזאת, יעלה לך נפתלי בנט, ישקר כמו שהוא נושם. אתה פחות מסוכן ממנסור עבאס. בגלל שאצלך זה בא מהרקע הלא דתי. ביזנס, לאומי. לך תספר להם שאתה יהודי. בקיצור... הוא מגייר את כולם פה. אותי אתה מכה ואת הערבים שקיללת עד לפני שנה. אתה לא מכה. למה? בסוף גם בנט לא התאפק, ולמרות שהוא משדר כבר 4 חודשים ממלכתיות, הוא החליט את הפעם ללכלך את הידיים. בשביל מה ביבי שלח את מנסור לרב דרוקמן? מה קרה? ברגע שהתקציב הזה עובר, אתם מבינים, כולם מבינים, עידן חדש מתחיל בליכוד, הכל נפתח, זה כל הסיפור. ראש האופוזיציה שאלה לינום מיד אחרי ראש הממשלה, הרי לא מסוגל להוציא את המונח ראש ממשלה מפיו, למעט אם מדובר על עצמו. ומה עם בנט? לבנט הוא מצא כינוי חיבה חדש. בנט חולצה אפורה. הוא נדחף על הדרך לצילומי מסדרון עם מנהיגים שבכלל לא סופרים אותו. לא רק הקיצות הדדיות היו שם ביממה וחצי האחרונות, בכל זאת נתנו גם כמה מילים על הפנסיות, מס סוכר, כלים חד פעמיים, חתולי הרחוב, אבל עד הערב בכל זאת היה חסר משהו במליאה. חברי קואליציה וחבר הכנסת טיבי שניהל את הישיבה הלילית הזו גם גילה מה הסיבה. כל אחד מחברי הקואליציה יקבל מחר עם תחילת ההצבעות על התקציב מארז שיש פה פסק זמן, קרנצ'י ופתק שכותרתו מתרעננים ומצביעים ערכת התרעננות לחק עייף. זאת הודעה מהקואליציה שהח"כים שלהם עייפים מראש. זה אמיתי? אמיתי. אבי שיטת המתוקים לעת ליל לא היה מוכן לשתוק על הניסיון לגזול ממנו. האיש שהמציא את העניין הזה, את הבחורה, בחורת המתוקים. זאת הצדה של האופוזיציה. עם כל הכבוד לעידית צילמן, היא לא תעתיק אותנו ולא תנצח אותנו בעניין הזה. מעבר לסוכריות של ביטן, האם התקציב הוא אכן בשורה עבור הכלכלה הישראלית או על המיסים, כמו שהגדיר זאת יושב ראש האופוזיציה, איתנו הדוקטור דיוויד דיסטניק מהפקולטה לניהול באוניברסיטת תל אביב. שלום אדוני. שלום דוקטור דיסטניק. לילה טוב. אז היה אתה השופט בבקשה, מכיוון שהדעות חלוקות. קודם כל, האם חד משמעית טוב שעובר תקציב תחת העניין המתגלגל שחווינו בשנתיים האחרונות? חד משמעית טוב שעובר תקציב. חד משמעית. מדינה צריכה לפעול עם תקציב, אין מחלוקת לגבי זה. אוקיי, נלך הלאה. האם חד משמעית המיסים שעליהם קובל יושב ראש האופוזיציה הם פוגעים בשכבות החלשות, מכיוון שאת החד פעמי צורכים השכבות החלשות, והעשירים שאולי פעם בכמה זמן לוקחים לפיקניק חד פעמיים, זה לא מגרד להם. האם זה פוגע מס הסוכר בשכבות החלשות, כי הם בעיקר צורכים אותו? אגרת הגודש, לא נותנים להם להיכנס מהפריפריה לערים הגדולות או לעיר הגדולה? מה עמדתך? אז בואו נשים בצד את אגרת הגודש, זה דבר על זה יתחיל, אוקיי. יתחיל עוד כמה שנים. יש זמן, אתה יודע, בחיים הפוליטיים שלנו, מי יודע איפה נהיה עוד 4-5 שנים. האם הממשלה הזאת דופקת את העניינים, סליחה על הביטוי, כשהיא מטילה את מס החד פעמי ומס הסוכר? אז תראה, אז בטווח קצר, ברור שאנשים שמשתמשים בכלים חד פעמיים ואנשים שצורכים את המשקאות הממותקים נפגעים, אבל זו פגיעה של טווח קצר. בטווח ארוך, הנזקים שהכלים החד פעמיים והמשקאות הממותקים עושים, גם לשכבות החלשות ובעיקר לשכבות החלשות, פוגעים בהם יותר. אז כן, בטווח קצר יש פגיעה, בטווח ארוך אני חושב שזה הצעד הנכון. האם מקובל על כל הכלכלנים שמיסוי יכול לשנות התנהגות, או סתם לייקר את סל המוצרים עבור הצרכן הישראלי או הצרכן העולמי? אני חושב שזו תפיסה מקובלת שעיקור של מחיר יקטין את הביקוש למוצרים האלה. מס על משקאות ממותקים הוטל בבריטניה, וחד משמעית ראו שם ירידה
ירידה בצריכה של משקות ממותקים. חלק מהירידה אגב היא שהחברות עצמן התחילו להשתמש בפחות סוכר במשקאות שלהם. יש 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 גם איזה ניסוי, מחקר שנערך בפילדלפיה, וראו שם שבעיקר בשכבות החלשות וגם אנשים צעירים עברו לשתות מים בעקבות מס מהסוג הזה. אז אני חושב שכן, אני חושב שאנחנו... אוקיי, אז אני רואה שאתה עם הקואליציה בנושא המיסים האלה, ואז הגיע יושב-ראש האופוזיציה והיה לו משהו נגד עשירים שיש להם וילות. אתה מכיר עשירים שיש להם וילות? אפילו בקיסריה הוא אמר, אתם משפרים את מצבם כי אתם מאפשרים להם עכשיו עם החוקים החדשים בתחום הנדלן והדיור להרחיב את הבתים הפרטיים שלהם באיזה 25 מטר מרובע כדי שיוכלו להזכיר יחידות דיור נוספות לאנשים. אתם כאילו מיטיבים את מצבם. מה עמדתך בעניין הזה? כן, אז תראה, זה, הדבר הזה הוא אנקדוטלי ואני בטח שאני לא רוצה להיכנס לוויכוח הפוליטי. אם יש לי אבל איזושהי ביקורת על התקציב, אני חושב שבצד של בצד הנדלני, בצד של התוכנית להילחם במחירי הדיור, ההצעות שהציעו, לא במסגרת חוק ההסדרים, אבל ההצעות מחוץ לחוק ההסדרים הן הצעות פחות מוצלחות, כי הן בעיקר מטפלות בצד הביקוש, ובאמת באמת בשביל להוריד מחירי דיור, ואם באמת רוצים להוריד מחירי דיור, וזו שאלה גדולה אם בכלל המדינה רוצה להוריד את מחירי הדיור, אז צריך לטפל בצד ההצע, ואת זה לצערי עושים פחות טוב. אם יש בשורה בתקציב הזה, האם היא תמונה בחוק הפנסיה לנשים? האם היא תמונה במקומות אחרים? איפה אתה מוצא את הבשורה בתקציב? אז בהחלט, אני חושב שהעלאת גיל הפרישה לנשים זה דבר מאוד חשוב, ואני חושב שגם הרפורמה ביבוא היא דבר מאוד חשוב. בעיניי זה שתי הנקודות המרכזיות. העלאת גיל הפרישה לנשים, עושים אותה בצורה מאוד חכמה, בצורה מדורגת, היא תאפשר לרוב מוחלט של הנשים העובדות במדינת ישראל להגדיל את החסכון הפנסיוני שלהם, לאותם נשים שיותר קשה, נשים שעובדות בעבודות כפיים, נשים שמסתכרות בשכר מועט, יינתנו מענקים ויינתנו פיצויים. בהתאמה, הרפורמה של היבוא הייתה יכולה להיות רחבה יותר, אבל גם מה שיש הוא מספיק טוב, הוא ישפר ו... ברקע של הדיבורים על האינפלציה, אז הוא קצת יעזור למתן מחירים. דוקטור דיוויד דיסטניק בפקולטה לניהול באוניברסיטת תל אביב, תודה רבה, ודרישת שלום לאמך עליזה דיסטניק, שהייתה עורכת בכל ישראל במשך שנים רבות. אני אמסור לה, אני אמסור לה. תודה לך, לילה טוב, ביי ביי. נעבור לדין וחשבון מסוג אחר. המשטרה פתחה היום בחקירה פלילית נגד גל אוחובסקי, בחשד שפגע מינית בשני גברים, מקרים שנחשפו כאן בחדשות הערב, בתחקיר של מיכל רבינוביץ'. בעקבות התחקיר הזה הגיעו היום עוד עדויות נגד אוחובסקי, גם למערכת כאן חדשות, גם לארגון תורנו שסייע לנפגעים. חוקי מרחב ירקון של המשטרה הוציאו היום צו איסור פרסום על הפרטים של כל הנפגעים, פתחו באופן יזום בחקירה פלילית נגד אוחובסקי, עוד לפני שהוגשה תלונה ראשונה נגדו. בינתיים, עד שלא תוגש תלונה כזו, חובסקי לא יקבל זימון לחקירה. אבל נראה שהתחקיר עודד נפגעים נוספים, של פוגעים נוספים מהקהילה, לדבר על מה שחוו. היום נחשפו עדויות נגד חבר מועצת העיר תל אביב, איתי פינקס ערד, בתחקיר של ידיעות אחרונות וויינט. שני צעירים סיפרו כיצד קיימו יחסים עם פינקס ערד לפני יותר מעשור, כשהיו בני 17, אז חניכים באיגי. אני מאמין שבן אדם בגיל שלו ובידע שלו ובהבנה שלו מבין שיש פה משהו שהוא לא מתאים ולא ראוי, והרבה פעמים שאני בטוח שאני, הגוף שלי שידר, שאני לא מרגיש בנוח עם הסיטואציה, ובכל מקרה הוא המשיך, וזה היה פשוט משחק פסיכולוגי. כשנפגשנו בפגישה הראשונה הוא שאל אותי, אני לא יודע כמה כזה אכפתיות, של בן כמה אתה, והוא ידע שזה היה לפני גיל 18 והוא ידע שאני בתיכון, אין שום דרך להפות את זה. איתי פינקס הוא דמות מוכרת בקהילה הגאה, שעמד מאחורי בגץ הפונדקאות. מיד אחרי פרסום העדויות האלה, הוא פרסם התנצלות בפייסבוק, הודיע שהוא משעה את עצמו מתפקיד מחזיק תיק הלהט"ב. בעירייה, עיריית תל אביב, את מועצת העיר הוא עדיין לא עזב. תגובה אחרת הגיעה היום מטעם איגי, ארגון הנוער הגאה, שנקשר לשני הסיפורים האלה. איתי שיקמן שלנו הביא קטע מתוך המכתב שהוציאו היום בארגון למתנדבים ולחניכים. על אף כל הניסיונות שלנו לייצר עבורכם מרחבים בטוחים, אלה גם ימים שלוקחים אותנו לחשוב פנימה. אם החניכים שחוו את האירועים הללו לא הרגישו בטוח לבוא ולדבר עד עכשיו, זה אומר שהמרחב לא היה מספיק בטוח וזו אחריות שלנו. יש לנו עוד אורות רבים להדליק ואורבות לנקות. ואחרי שאתמול הקולות המגנים בקהילה, קהילת הלהט"ב, היו
חלושים משהו, היום הגיעו תגובות נחושות יותר מבחירים נוספים בקהילה הגאה. חשוב לי לתת גב לנפגעים, חשוב לי להגיד שאנחנו פה בשבילהם. אין מקום לפגיעה מינית, וטוב שנשבר קשר השתיקה ארוך השנים סביב התופעות האלה. אמרנו את זה כשהיה מיטו ביחס לפגיעות מיניות כלפי נשים, ואנחנו אומרים את זה גם עכשיו כשזה קורה בקהילת הלהט"ב. חשוב. עכשיו לחקירה פחות טריה, שמתנהלת כבר יותר מ-30 שנה, שתי פרשות הרצח משנות ה-80 בירושלים מתקרבות לפענוח. אחד החשודים הודע היום ברצח ניסים שטרית ב-1986, וגם הפליל עוד שלושה אנשים נוספים בשותפות למעשה, אבל כשלקחו אותו לזירה, הוא טען שהוא לא זוכר היכן קברו את הנער. לפי הפרטים שוורד פלמן, כתבתנו, פרסמה אתמול, זה קרה אחרי שאליעזר ברלנד, ראש קהילת שוב ובנים, שעצור בחשד שיזם את מעשה הרצח, הורה לאותו נחקר להודות באמת, וכך הוא עשה, הודה, כמצוות הרב. גם בהודעה הזו, החשוד עדיין מגן על ברלנד, וטוען שאומנם היה כאן רצח, אבל הוראה לא הגיעה מלמעלה מאליעזר ברלנד, אלא מחסיד אחר. חודשים אחרי התחקיר שקשר את חברת NSO הישראלית להזנות סתר למנהיגים בעולם לפעולות נגד עיתונאים ופעילי זכויות אדם, היום מגיע שלב הסנקציות. משרד המסחר האמריקאי הודיע שהחברה מצטרפת לרשימה השחורה, רשימת הגופים שפועלים נגד האינטרס הלאומי של ארצות הברית, לא פחות. גורם מדיני סיפר לכתבתנו או כתבנו גילי כהן ועמיחי שטיין שאת ישראל התקנו על המהלך הזה רק כשעה לפני ההכרזה. וזו לא הכרזה ריקה מתוכן. המשמעות היא שכל הרשויות והחברות האמריקאיות ינתקו קשר עם NSO, אבל לא רק הן, אלא גם כל מי שרוצה, מדינה או כל גוף עסקי שרוצה לעשות עסקים בארצות הברית, יצטרך להתנתק מ-NSO. אתם שואלים מה הסיבה לחרם על NSO לפי משרד הסחר האמריקאי? הסיבה היא שהיא אפשרה לממשלות זרות להשתמש בטכנולוגיה שלה, טכנולוגיה ישראלית, כן? כדי לדכא מתנגדי משטר, עיתונאים ופוליטיקאים. NSO, תאכלו את הדייסה שבישלתם. עכשיו לבוסניה, בשנות ה-90 התנהלה במדינה הזו מלחמת יוגוסלביה, מלחמה יוגוסלבית מדממת, מלחמת כל בכל, סרבים, קרואטים, בתווך בוסנים, אבל מאז בוסניה הרצגובינה יודעת שנים רבות של שקט, שמאיים עכשיו להתנפץ. יואב זהבי, איש חדשות החוט, מצטרף אלינו. יואב, שלום. שלום דובי. למה השקט מאיים להתנפץ? כן, תראה, זה המצב הכי נפיץ שבוסניה הייתה בו מאז תום המלחמה, מלחמת בוסניה ב-1995. בשלושת החודשים האחרונים המוסדות במדינה הזאת לא ממש מתפקדים, כי הפקידים הסרבים, זו מדינה קצת מורכבת מבחינה אתנית, תכף ניגע בזה, הפקידים הסרבים שהם משרתים באותם מוסדות לא ממש מגיעים לעבודה, לפחות חלקם. וכל זה קורה בהוראה של הנשיא, יש שלושה נשיאים בבוסניה, גם זכר לבלגן האתני שיש שם. הנשיא מטעם הסרבים שחיים שם, מאיים בעצם לצאת, להוציא את כל החלק הסרבי מבוסניה, בעצם לפצל את המדינה הזאת ולהכריז על עצמאות של המדינה שלו, של החלק שלו. אולי כדאי להוסיף מפה, אבל רק רקע מהיר. בוסניה באמצע, סרביה מעל, קרואטיה כאן, והמלחמה אז בשנות ה-90 הייתה מלחמה נוראה של כולם בכולם, בעיקר הסרבים מול הבוסנים, וזה מה שיצא אחרי הסכמי השלום. בוא נראה את המפה רגע. תראה, אז בעצם המדינה הזו מחולקת היום לשתי אוטונומיות. כחול וחול, זה ביחד בוסניה הרצגובינה. בכחול, הפדרציה של בוסניה והרצגובינה, יש רוב בוסניאקי מוסלמי. באדום, רפובליקה סרבית, יש רוב סרבי, אורתודוקסי, פרבוסלבי, נוצרי. והם חיים ככה בשתלת ראשיות כזאת. כן, זה אחרי הסכם דייטון שהיה ב-1995, והם חיים באיזשהו, כן, טלאי על טלאי כזה, ואיכשהו זה מחזיק עד היום. יש גם מפקח בינלאומי שאחראי על כל העסק הזה. ועכשיו מה קרה? אז עכשיו תראה, לפני, בקיץ בעצם, השליח הבינלאומי שמטפל שם בכל העסק הזה, שבינתיים הוא התחלף, הכניס איזשהו תיקון לחוק שלפיו החשש של רצח עם בבוסניה זו עבירה פלילית. הבעיה היא שכשאתה מדבר עם סרבים ובוסניאקים וקרואטים על רצח עם, אז כל אחד מגיע עם הנרטיב שלו. בבוסניה נזכיר היה רצח עם, סליחה, סרברניצה היה. וגם בסרייבו כשצלפו בימי הערים זה היה די רצח עם. נכון. אבל הסרבים קשה להם לקבל את זה. לחלקם, לסרבים הלאומנים קשה לקבל את זה. סרברניצה, נגיד, זה
פשע נגד האנושות החמור ביותר שהיה בשטח אירופה מאז מלחמת העולם השנייה. כשזה קרה, אז הנשיא של הנשיא מטעם הסרבים, יש שלושה נשיאים אמרנו, אז הנשיא מטעם הסרבים בבוסניה, התחיל לאיים שהוא פשוט יוציא את כל הפקידים שלו מהמוסדות המדינות. יפרק את המדינה בעצם. ואפילו יקים צבא סרבי, ובעצם זה יצר גל של הפגנות משני הצדדים. בצד אחד בוסנים, שהם גם לפעמים קרואטים ולפעמים בוסניאקים ולפעמים סרבים שרוצים לשמור על הסיפור הזה שלם. בצד השני, לאומנים סרבים, רוב האנשים שרוצים לפרק. בוא נראה קטע משתיים ההפגנות האלה שנערכו שם. Ovo večeras, ovo danas, ovo ljudi, ovo nije protest, ovo je ustanak, ustanak protiv privatne države. Dodika dolazite u predsjedništvo koje je naše, znači to je naše vlasništvo, a on ga prisvaja kao svoje. זו בוסנית, הוא היה סרבי, נכון? כן. והם ביחד באותה מדינה. בדיוק. עכשיו צריך להבין, אנחנו מדברים פה על נשיא, נשיא של מדינה שחותר תחת המדינה שלו. דבר שהוא לא כל כך רגיל, דובי. כבר מבנה אז היה מבנה של... זה לא היה הגיוני שזה יעבוד. המבנה הפוליטי של המדינה הזאת הוא מאוד מאוד מורכב, אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו, אבל הוא בא לתת מענה באמת על המורכבות האתנית. וכתוב תעשה שלטון פלסטיני-ישראלי בירושלים. אני שמעתי לומר את האנשים שחושבים על שאולי הפתרון לא יעבוד. זה יכול להתאים, זה כנראה לא עובד, אתה רואה מה קורה שם. עכשיו תראה, אותו דודיק, הנשיא מטעם הסרבים, הוא מנסה כבר הרבה מאוד שנים בעצם לחתור תחת המוסדות של בוסניה, ולפני כמה שבועות הוא התראיין לטלוויזיה הסרבית בבוסניה, כן, הטלוויזיה של הרפובליקה הסרבית שפועלת בבוסניה, ושים לב לדברים שהוא אמר שם, זה באמת משהו מיוחד. רב הנסתר, בוא נראה. Dođe do toga da kažu NATO će nešto intervenisati, mi ćemo zatražiti pomoć naših prijatelja koji su nam rekli jasno, glasno da oni svoje prijatelje nikada ne ostavljaju na cjedilu. Ko vam je to rekao? Dovoljno što sam rekao. מי לא ינטוש את מי? מי יעזור למי פה? הוא דיבר על חברים. החברים, מי החברים? הם רוסיה וסרביה, שתי מדינות שבעלות ברית מאוד מאוד רציניות. ופוטין אוהב את הבלגן הזה שקורה שם? פוטין רואה שבשנים האחרונות בעצם הרבה מאוד מדינות שהיו חלק מיוגוסלביה לשעבר מתקרבות למערב ומצטרפות לנאטו ומצטרפות לאיחוד האירופי. לא הוא מאוד לא אוהב את זה. והוא רוצה לגור אליו כמה שיותר מדינות שהוא יכול. אם בוסניה תתפרק, זה יהיה כמובן טוב מאוד לרוסיה, זה יעמיק את המשבר שקיים בלאו הכי בין המערב לרוסיה, ואולי יצית עוד פעם את איזושהי מלחמה שאנחנו, כן, זוכרים. המלצה מהמערכת, לפני שתהיה עוד מלחמה שם בבוסניה, מהרו למדינה, זו מדינה נורא יפה, סרייבו עיר מאוד מעניינת וטעימה, והלוואי שלא תהיה מלחמה. כן, שווה לעקוב אחרי זה, הסיפורים בבלקן תמיד מעניינים, אף שלפעמים הם לא כל כך נעימים. תודה רבה, ליואב זהבי. תודה רבה. לא סיימנו, עוד רגע יהיה כאן נתן כהן מהנשמת התאורות, זוכרים מזמן, באולפן עם ביצוע לקפה אצל ברטה, כדאי לחכות. חדשה, מחר, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. הורים, מכירים את סרט האימה? ההודעה. יש לי חדשות בשבילכם. קבלו את הכיתה הירוקה. כדי שהילדים שלנו יחזרו ללמוד, כמו שצריך, בשגרה נורמלית, עליכם לחתום על טופס הסכמה להשתתפות ילדיכם בכיתה הירוקה. זה באמת בשביל כולנו. שומרים על שגרת לימודים בכמה צעדים. בשביל תלמידי ישראל. מה? אני צריך מפלצת שתתפוס לי את כל הסלון? תאמין לי 30 אינץ' זה בול וגם זה יותר מדי. אפשר לחשוב גם מה אני רואה. קצת חדשות, קצת ספורט, נומי עם הסדרות שלה, זהו.
חוץ מזה, אתה יודע שגם על כל אינץ' אתה צריך מטר מרחק מהטלוויזיה. אז זה גם לא בריא לעיניים, וגם לא... ימינה! ימינה! למעלה! למעלה! עכשיו, תכניסו פנימה! חישגן, זה אתה, עם עוד קצת כסף. חזרנו לשיר לילה טוב, אנחנו צריכים לארח הלילה את אחד המוזיקאים שאחראי על אחת הלהקות שיצרה את אחד האלבומים, רק כמה חבל שזה היה האלבום היחיד של הלהקה היא. נתן כהן, שלום. שלום, ערב טוב. אך, איזה אלבום. כן, בדיעבד מסתבר, כן. אז לא ידענו. אין לך במגירה איזה עוד 7-8 שירים של הנשמות הטהורות שאתה עומד להוציא ממש בחודשים הקרובים ונוכל להתענן? יש שירים שבאמת יכלו... יכולים להיות מבוצעים על ידי הנשמות הטהורות, אבל היום כבר, אתה יודע, זה כבר מאוחר, אנחנו מבוגרים. הקלטנו שיר לא מזמן, לפני 5 שנים, זה לא מזמן בשבילי. שלושתכם. כן, בהרכב המקורי, שיר חדש, הלחנתי במיוחד, השתדלתי לשמור על האווירה של אז. ושמעו אותו ברדיו וכולי? קצת, אתה יודע... לא תפס כמו לא. התקליט המופלא ההוא. לא, אבל גם לתקליט המופלא לקח זמן. אני לא יודע איך היה אז, אבל היום זו קלאסיקה שבקלאסיקות. נכון. התקליט ממש תפס בשנות ה-80, והוא יצא באמצע שנות ה-70. הנשמות הטהורות, יש שם הרבה שלגרים בתקליט ההוא. אחכה לך ורחוב הנשמות הטהורות, כמובן, אבל כששאלנו אותך, מה תרצה לשיר אצלנו, אמרת קפה אצל ברטה. כן. כי כולם... הכי מכירים את קפה אצל ברטה? הכי מכירים, זה השיר הכי ידוע שלי. יש לו הכי הרבה קאברים, מה שנקרא גרסאות כיסוי. ובפורמט הזה, כשצריך לעשות את זה קצר וקולע, אני חושב שזה השיר. במקום להיכנס לשירים נוגים וארוכים, שנצטרך לקטוע אותם באמצע, את קפה אצל ברטה אין בעיה, כי הקהל מכיר ויכול להשלים כבר בדמיונו אם תורידו אותו לפני שהוא ייגמר. לעשות לך נוסטלגיה רגע? בבקשה. רגע של נוסטלגיה, הנה. אנחנו נארח כעת זמר ומלחין, נתן כהן. תודה. הוא היה המנהיג המוזיקלי של שלישיית הנשמות הטהורות, וכעת הוא מופיע ושר לבדו. אחד משיריו המפורסמים, קפה אצל ברטה. נתן כהן, בבקשה. כשאני שפוף ורע לי על הלב, אני הולך אל ברטה ואצלה יושב. למי שלא יודע, האיש שהולך אל ברטה ואצלה יושב, כפי שכתב אהוד מנור ואתה הלחנת, הוא צדי צרפתי, האיש הזה שקופץ כל פעם שרואה תחפושת מול העיניים. נכון? והוא אומר, אני לא יודע. כי צדי היה מדי פעם הולך לבדוק את עתידו. זה היה בחיפה, כן. אני דרך אגב, עד לפני כמה שנים לא ידעתי את זה, עד שצדי סיפר לי בעצמו שזה עליו. ואמרו לו שהוא התלהב ככה מתחפושות פעם כשהוא היה הולך אצל ברטה, זה מה שהחזתה לו. טוב, תשמע, יש המון על מה לדבר, אבל אנחנו פורמט קצר מה לעשות. יש איזה הופעה, משהו בקרוב שאתה רוצה לקדם, זה המקום? לא. לא, אוקיי. החיים זורמים, זה בסדר. אז שיהיה בהצלחה ומזל טוב על יום הולדת ה-70, שהיה ממש לפני כמה חודשים. כן, לפני חודשיים. כולם מ-70 בזמן האחרון. נכון, זה קורה, זה נהיה מגפה כזה. לאט לכם. זה הדלתא של הגיל. רגע, לא כל כך מהר. לא הרגשנו אפילו. נתן כהן, אצלנו באולפן עושה את קפה אצל ברטה. תודה רבה, נתן. תודה רבה. כשאני שפוף ורע לי על הלב, אני הולך אל ברטה ואצלה יושב. אני שותה קפה שחור, מראה לה את היד, אומרת לי, אתה נחמד, תשים הסיריה בצד. ואז לפתע היא שותקת ורואה את כל מה שיקרה ומה שכבר קרה. רואה על מי אני חושב ומה אני רוצה, שגלגל חדש יתחיל כשהשנה תצא. תמיד
כשאני עומד כבר לעזוב. היא מנסה לומר שיהיה אותו. אחרי כמה צרות קטנות פתאום תרגיש נפלא, תהיה לך שמחה גדולה. מילה של ברטה זאת מילה. אני הולך אל ברטה פעם בשנה, ובינתיים שום דבר לא השתנה. אבל תמיד אני חוזר, מראה לה את היד, ומקווה שיום אחד אומר שלום ולא אפחד. ואז אני שואל אותה על אהבה, אומרת כן, אבל לפני כן אכזבה. אז לא כדאי לך לדאוג, אולי תראה רופא. תשמע אתה בחור יפה, אולי תשתה עוד כוס קפה. תמיד כשאני עומד כבר לעזוב, היא מנסה לומר שיהיה אותו. אחרי כמה צרות קטנות פתאום תרגיש נפלא, תהיה לך שמחה גדולה. מילה של ברטה זאת מילה. תחזית בחסות. מוכר או קונה נכס, רימאקס, רימאקס לחלומות מתפתחים. מרגישים שעושקים אתכם? בנק יהב תמיד משתלם, גם בסניפים וגם בדיגיטל. בנק יהב. מחר התחממות קלה ובהירה בשישי, עוד התחממות שתביא אותנו כבר למחוזות החם והיבש מדי, גם בשבת יהיה חם מדי, וגם בתחילת השבוע הבא יהיה חם, בקיצור חם וגלובלי. כשישינו נעדכן. התחזית בחסות. מוכר או קונה נכס, רימאקס, רימאקס לחלום מתפתחים, רימאקס. כואב לכם העו"ש? בנק יהב תמיד משתלם, גם בסניפים וגם בדיגיטל. בנק יהב. לפני סיום, גם הלילה הצצה אל מעבר למסך הברזל הצפון קוריאני, הפעם לא מצעד ראווה צבאי, אלא... כן, כמו שהעיד על עצמו הרובוט הזה, הוא נוצר כדי לסייע לתלמידי צפון קוריאה בלימודי הליבה. מתמטיקה, אנגלית, גם שיעורי מוזיקה, זה קורה כמובן. בתמיכת או בהוראת השליט קים ג'ונג און, שדוחף בשנים האחרונות, כך לטענה פיונג יאנג, לחדשנות ורפורמות ושילוב בינה מלאכותית בחינוך. סשילון אי רובוטי צינונגול נופיל דה, זוגמל סימניהגול צונגוהן צורוסונון הימדורוסמידה. 하지만 한 번의 주저와 동요도 없이 언제나 저를 곧바른 길로 이끌어준 것은 교육의 인공지능 기술을 받아들일 때 대한 경외하는 청비서 동지의 말씀이었습니다. 하마니 가엘리온 하메쿠바드 힌하. אחרי כמעט שנתיים של מגיפה עולמית, אולי דווקא חכם להחליף חלק מהמורים בני האדם ברובוטים. זה עשוי לצמצם את התחלואה בבתי הספר, במיוחד אם יחליפו גם את התלמידים. אבל עד שיאמצו את השיטה בשאר העולם, הילדים בקוריאה הצפונית כבר מנהלים שיחה עם הסירי המקומית. Hello. Hi. Nice to meet you. Nice to meet you too. What's your name? Nice to meet you too. אנחנו סיימנו. היה nice to meet you. אנחנו ברשת, באתר כאן, ביישומון, ביוטיוב, בפייסבוק, חפשו את רומי נוימרק. מערכת כאן חדשות מעדכנת בכל ערוצי הדיגיטל 24 שעות ביממה, ועושה את זה לגמרי לא רע. ניפגש מחר בסביבות 11, עכשיו פרק בסדרה האמריקאים. שיהיה לילה טוב לטוב.